היי, היום אנחנו נדבר קצת על נושא הפתולוגיות ונציץ שוב בתרגילים ואיך הפתולוגיות נכנסות לתפקיד שם. אז אני יכולה להגיע לפתולוגיות מהתפריט הראשי, ליד המילה פתולוגיות והפלסטר הקטן, או שאני בגלילה יורדת אל הפתולוגיות ומקליקה. המסך של הפתולוגיות בעצם הוא מסך אינפורמטיבי. זאת אומרת, קודם כל אני יכולה לראות את רשימת הפתולוגיות שמופיעות, כמובן שיכול להיות שבעתיד יתווספו לכאן יותר. אפשר לראות איזשהו אייקון חמוד ואיזשהו משפט אחד שהוא המשפט העיקרי כביכול שמאפיין את הפתולוגיה, אבל היה ואני רוצה נניח להעמיק, אז למשל אני יכולה להקליט למשל על אוסטאופורוזיס, ופתח לי החלון, יש לי הגדרה, המלצות ובמה להימנע, וככה עבור כל אחת ואחת מהפתולוגיות. אני אחזור רגע שוב למסך התרגילים, ולצורך העניין אני אכנס נניח ואני רוצה לעשות עכשיו שיעורים על הרפורמר, אני נגיד אפלטר לי שוב ואני אוריד את רמת המתקדמים, ובפתולוגיות הפעם אני הולכת לא לבחור אחת אלא כמה פתולוגיות. זאת אומרת בוא ניכנס ונשים הריון, נשים בעיות ברכיים, נשים למשל עקמת ולחץ דם גבוה. אוקיי? ונעשה סיום. אז כמו שאני רואה, נוספו לי הרבה פלסטרים בתרגילים שיכולים להיות לאחת מהפתולוגיות שבחרתי בעייתיים. אז קודם כל, כמובן שאני יכולה להתחיל ולבחור לי את התרגילים שאין להם בכלל פלסטר, והם תרגילים שמבחינתי הם בטוחים לכל אחת ואחת מהפתולוגיות שבחרתי. אני יכולה כמובן לראות במניין למעלה שכרגע בחרתי 6 תרגילים, ואני יכולה להמשיך ובעצם לבחור את כל התרגילים שאני רוצה עד שאני אגיע למספר הכללי שהוא המספר של התרגילים שאני רוצה. וככה אני ממשיכה ומוסיפה לי את התרגילים, ויש לי כרגע 13 תרגילים. 15 תרגילים, ונניח וזה הספיק לי, אז אני יכולה מפה כמובן לגשת אל מערכי השיעור ולראות בעצם את כל התרגילים שבחרתי, שמתאימים לכל הפתולוגיות. זאת אומרת שאני יכולה להעביר מערך שיעור אחיד לכל מי שנמצא כרגע בשיעור, במידה וזה שיעור קבוצתי, ואין עם זה שום בעיה. אני רק אזכיר ששוב ב3 הנקודות אני יכולה לבחור להסיר תרגיל ספציפי, והנה הוא נעלם, ואני אראה את זה עוד פעם אחת, ואז במידה ואני מרוצה מהמערך שלי, אני יכולה לשמור, ובמידה ולא, אני עדיין יכולה לחזור אל התרגילים, ולבחור שוב או תרגילים שהורדתי, או עוד תרגילים במידה ואני רוצה להוסיף לתוך המערך הזה. שוב, אני אשתדל לא לבחור תרגילים שיש בהם פלסטר. אז עכשיו יש לי 17 תרגילים, אני יכולה לחזור לתוך המערכי שיעור ולראות שוב את המערך שלי. במידה ואני מרוצה ממנו, אני אשמור אותו, אבל לצורך הסרטון הזה נעשה ניקיון ונחזור למסך הראשי. זה הכל.